הדבר שאני הכי אוהב זה לראות את הרגע הזה שסטודנט קולט משהו, שפתאום משהו נדלק אצלו, איזושהי נורה ככה שנדלקת, עכשיו הבנתי על מה אתה מדבר. הרבה סטודנטים היו פונים אליי, היו כותבים לי אימיילים ושואלים אותי, אני מת לעשות את מה שאתה עושה, אני מת להיות אנימטור, אני אפילו לא יודע מאיפה להתחיל. כשאני התחלתי להתעניין בתחום הזה באמת, זה היה עוד לפני שהאינטרנט היה כל כך מפותח, ולמצוא אמנים מסביב לעולם היה דבר לא כל כך מובן מאליו עדיין. ומה שאנחנו מנסים לעשות עכשיו זה בדיוק מה שלא היה לנו אז. החלטנו שאנחנו רוצים לתת לאותם סטודנטים ישראלים את הלימודים ברמה שמלמדים אותה פה בארצות הברית, אבל במחיר שמתאים לישראל. פריים ביי פריים זה בית ספר אונליין לאנימציה וציור. אנחנו מלמדים אנימציה תלת מימד, אנימציה דו מימד, מידול, ריגינג, תאורה, ציור, קונספט דיזיין ודיג'יטל פיינטינג. כל הצוות המקצועי שלנו יושב בחול, כולם עובדים באולפנים הכי גדולים שיש בעולם. וכל הסטודנטים יושבים למעשה בישראל ולומדים מהבית, מהארץ, בעברית. הרבה אנשים שואלים אותי, אז איך זה בדיוק עובד? זה טוטוריאלים ביוטיוב, זה סקייפ, מה זה בדיוק? ואני חושב שהדבר הכי חשוב להבין בפריים ביי פריים זה שאנחנו בעצם, זה לא סתם טוטוריאלים באינטרנט. אנחנו בנינו מערכת לימוד מאוד מסודרת, שמבוססת על כל הניסיון שאנחנו צברנו. כל שיעור מתבסס על השיעור הקודם, ותלמידים מקבלים שיעורי בית. משבוע לשבוע יש להם משימות, יש לוחות זמנים, יש הרצאות מוקלטות מראש, יש ביקורות עבודות על השיעורי הבית, ככה שאי אפשר בכלל להשוות את זה. הלימודים בפריים ביי פריים הם לימודים לפי תוכנית לימודים מסודרת ומובנית. זה מורכב מהרצאות מוקלטות, שכל פעם אנחנו לומדים חומר חדש, עולה הרצאה באותו נושא למערכת, ומהרגע שהיא עלתה למערכת. ועד שנגמר הסמסטר, ההרצאה הזו חשופה בפני הסטודנט, הוא יכול לצפות מתי שהוא רוצה וכמה פעמים שהוא רוצה. דבר נוסף זה שיש מפגשים חיים. למעשה כל שבוע, פעם בשבוע, יש כיתה וירטואלית שכל הסטודנטים והמורה נפגשים באותו יום, באותה שעה, ומנהלים שיעור לכל דבר. וכל שבוע, כל סטודנט מקבל ביקורת עבודות אישית פרטית על שיעורי הבית שלו. המטרה שלנו בפריים ביי פריים היא לא למלא כמה שיותר כיתות. המטרה שלי היא לקחת רק את האנשים שמספיק רציניים לגבי זה. מי שאנימציה וציור מספיק חשוב לו וזה מספיק בוער לו, רק אותו אני רוצה. היתרון הכי גדול ללמוד בפריים ביי פריים זה שיש לנו מורים עם הרבה הרבה ניסיון בתעשייה. הם כבר עובדים בתעשייה בארצות הברית. אתם מקבלים מה שאתם מקבלים בבתי ספר הכי טובים בארצות הברית, שעולים עשרות אלפי דולרים בשנה, ישר לבית שלכם בישראל. אתה בעצם לא מתפשר על המורים שלך. אתה יכול לקבל את המורים הכי טובים לתחום שאתה מעוניין ללמוד אותו. זה אנשים שהם חיים ונושמים אנימציה מהבוקר עד הערב. כשאני נותן ביקורות לסטודנטים שלי, אני באותו הזמן מקבל ביקורות מהסופרוויזרים שלי. עצם זה שזה פורמט אינטרנטי, אתה למעשה יכול להיות בכל מקום, אתה יכול ללמוד מכל מקום, אתה יכול להיות בחופשה בפריז, אתה יכול להיות אצלך בבית. מאוד קל לשלב את הלימודים האלה עם החיים הפרטיים שלך. אתה בעצם מתאים את הלימודים לחיים שלך ולא את החיים ללימודים שלך. חוץ מההרצאות המוקלטות, כל המפגשים שלנו הם מוקלטים. ככה שגם אם קרה ופספסת, לא יכולת להגיע למפגש, אתה יכול לצפות בזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם וכמה פעמים שתרצה במהלך הסמסטר, שזה יתרון עצום. אני זוכר שאני למדתי, ואם היה משהו ששכחתי או משהו שפספסתי, אין לך את מי לשאול. מה שהלימודים האלה בעצם מאפשרים לך הוא מורה שהוא אמנם בהרצאה מוקלטת, אבל פחות או יותר זמין בכל רגע שתרצה. יש יותר זמן לתת לכל תלמיד את כל תשומת הלב שמגיעה לו, וזה משהו שלא תמיד קיים בבית ספר, כי לפעמים יש לך כיתה של, אתה יודע, 20-30 תלמידים, ופשוט אין זמן להשקיע בכל אחד ואחד. בבדיקת שיעורי בית, שזה הדבר הכי חשוב בקורסים שלנו, יש לך זמן אחד על אחד עם המרצה, הוא מקבל את הציור, הוא מצייר מעליו, ואתה יכול לשאול אותו שאלות בזמן שהוא עושה את זה. זה יקר מפז הדבר הזה. אתם בעצם רואים את המסך מחשב של המורה. אם אתם מגישים שיעורי בית והמורה רוצה לצייר מלמעלה או להראות לכם איך הוא היה יכול לדחוף את הפוזה, אין דרך יותר טובה ללמוד באשר לראות אותו עושה את זה. אני אוהב להגיד את התלמידים שלי, זה המשפט שאני מאוד אוהב להגיד. ראיתי את וורד קימבל, שהיה אחד האנימטורים הכי גדולים בדיסני, והוא צייר את גופי, עוד ציור ועוד ציור ועוד ציור, כל ציור באיזה 20 שניות, והמראיין שאלו, תגיד, איך אתה מצייר כזה טוב? זאת אומרת, שמע,
ה-100,000 ציורים הראשונים הם הכי קשים. אחר כך זה נהיה יותר קל. מי שבאמת מגיע הכי רחוק זה לאו דווקא מישהו שהוא הכי כישרוני או מישהו שזה בא לו נורא טבעי. דווקא אנשים שעובדים הכי קשה, הם אלה שמצליחים להגיע ליעדים שהם רוצים.